ההנהגה השינית קדוש ברוך בצורת שמירתו והשגחתו על העולם מחולקת לשני סוגי השגחות. השגחה כללית והשגחה חושב על זה. זה כלב, זה בן אדם. רק על האדם הנה לקדוש ברוך את העניין של השגחה פרטית. אלונה מהגן אפה. מי שאינו שומר תורה ומצוות, וקל וחומר, מי שאינו יהודי, שגם עליהם אין הקדוש ברוך שומר בהשגחה פרטית, אלא בהשגחה כללית. אתה רוצה שתהיה עבודה זרה בבית? מנחם, תקרא את זה. תקרא את זה עכשיו! אתה מבין אותי? אבא. כועס עליי קצת.